להתראות. עבור חברי פרויקט כדורגל שפל, הכדורגל הישראלי האמיתי הוא לאו דווקא מכבי חיפה, באר שבע, ביתר, התל אביביות. הכדורגל הישראלי שהם מתעדים הוא בעיקר הכדורגל של הליגות הנמוכות, של הפריפריה, של המגזר הערבי, עם קבוצות עם שמות מצחיקים לפעמים, והמון רגעים שהתערוכה שלהם, המון רגעים קסומים, עובדה שהתערוכה שלהם הגיעה עד לונדון ובקרוב גם להולנד. ולא תגיע כנראה למהדורות שאתה מביא. אז הנה, בשביל זה יש אותם, בשביל זה יש לנו גם את התוכנית הזאת. לילה טוב, גד סלנר. לילה טוב. מייסד פרויקט כדורגל שפל. קודם כל, כשהתחלתם באמת לסקר את החצר האחורית הזאת של הכדורגל הישראלי, למה בעצם? איך הגעתם לשם? קודם כל, זה לא התחיל בתור פרויקט, זה התחיל יותר בתור ככה חוויה שרצינו לחוות בעצם, כי קודם כל חשנו מיוס מהכדורגל המיינסטרים בארץ, וגם אנחנו די חובבים של כל מיני משחקי מחשב, משחקי קלט כמו מנג'ר, ואמרנו בואו נראה בעצם, כמו שקורה באנגליה בליגות הנמוכות, בואו נראה בעצם מה קורה בארץ. תגיד, מה הכלל? ככל שהרמה יותר נמוכה, כך גדלים רגעי הקסם, החובבנות החיננית במיטבה? בוא נגלה לך סוד, הרמה, אני יכול לראות את הדבר גם בליגות היותר בחירות. ממש, הרמה היא לא הפקטור פה. החוויות, הנופים, ככל שזה מקום שלא חשבנו להגיע אליו, ושם אנחנו פתאום מוצאים את עצמנו במשחק פתאום בערד, או במג'ד אל כרום, או במקום כמו נין, שלא ידעתי אפילו איפה הוא עד עכשיו. אז הנה, אנחנו רואים ברקע באמת את הצילומים הכל כך קסומים האלה, שבתערוכה בשבוע הבא או בקרוב אתם מציגים אותה במועדון התדר בתל אביב, וקרוב בהולנד. אז שמע, מפה לשם זה נהיה פרויקט, יש לכם גם עמוד פייסבוק, והראינו אתכם לגרדיאן באנגליה, התערוכות במקומות כאלה באירופה. חשבתם באמת שזה כל כך יעניין אנשים? כאילו, מאיפה נראה לך שהגיע העניין והעצמה של אנשים לפרויקט מהסוג הזה? זהו, שאנחנו בכלל, כעיקרון אפילו לא... אנחנו מהתחום שלנו אנשי הייטק, כלומר, הצילום זה בכלל תחביב. ממש לא, כשאנחנו צילמנו, צילמנו את זה בדור... אחלה סטארט-אפ אגב. כן, האמת שכן. וכשאנחנו צילמנו, התחלנו לצלם בעצם, יותר הראינו את זה לחברים, ודווקא אנשים שלא אוהבים כדורגל, התחברו לזה יותר, וכשאיכשהו זה התגלגל גם לחול, ובחול, ישראל זה תמיד מקום שמאוד מעניין, תמיד מושך תשומת לב, דרך כדורגל. נורא התלהבו מהקטע של גם יהודים וגם ערבים. תגיד, איזה מגרש אתה הכי אוהב בארץ, מכל הליגות הנמוכות? מה אתה הכי זוכר? מג'ד אל כרום כנראה זה יהיה מספר אחת. למה? מחולק שם, יש יציאה, היציאה מאחורי השער הוא טרקטורים, יש יציאה צדדי שזה ספרייה נטושה. תגיד, אתה רואה שם משהו יותר אישי גם באוהדים? יותר אינטימי בחיבור שלהם לקבוצה, או זה משהו שקיים להערכתך גם בקבוצות גדולות? אפשר לראות את זה יותר בבירור בקבוצות ערביות, כלומר, יש לזה כל מיני הסברים שאני לא אכנס אליהם, אבל אפשר לראות בכגרון כל מקום שבעצם... בסופו של דבר, ככל שהקבוצה מצליחה יותר, יבואו תמיד יותר קהל. זה כן. ומבחינת חיבור, בסופו של דבר נראה לי שהזמנים די מטשטשים את הקשר הזה בין הקבוצה המקומית לקבוצה לאוהדים. יפה. רוב האנשים אוהדים את מכבי וכו'. נכון. ומה שאני אוהב אצלכם שהכדורגל עצמו הוא חלק קטן מהעניין, לפעמים כותבים גם בבלוג, עזבנו לפני הסוף, התוצאה לא חשובה, עיקר הקסם הזה. גד סלנר, תודה רבה. תודה רבה לכם. לילה טוב.